בוקר טוב, קהל קדוש, קהל נפלא, עם ישראל היקר. היום אנחנו נמצאים ליד ציון, הקבר הקדוש של הצדיק הבאו, שהיה מתקופת התנאים והמוראים בארץ ישראל. ולשמה התכנסנו פה היום? היום התכנסנו כדי לדבר על השיר חיית המתכת, חיית הברזל. של כבוד הרב המקובל הצדיק, זכרו לברכה, רבי מאיר בן אריאל, מקיבוץ משמרות. בקיצור, בשיר המדהים, שפונה לקהל החילוני בכל אשר הוא, מדובר שם על כל הסיפור, כל נבואת דניאל, ארבעת חיות, מקובל שרומי היא אדום, ואדום היא הרי על ההיסטור. וחו בחו וחו בחי, לכן לקראת אחרית הימים שבא לנו לטובה, קהל צדיק ויקר, עשו מעשה חסד, עשו מעשה אהבה. הרי ידוע שכל העניין זה מצוות בין אדם לחברו,